הוא רב ברסלבר לשעבר, אבל עדיין יש לו מאמינים שכועסים עליו, הוא עמוק וכליל. אוהב אדם, אבל בהחלט יודע להכביר במילים קשות. תוכלו לראות אותו כרוחני, אבל גם כמסחרי, תלוי מאיזה צד תביטו על הזקן שלו. התבלבלתם? בשביל זה אני כאן, כדי לשאול אותו איך הוא מסתדר עם עצמו ועם העולם, ולשמוע אולי בפעם הראשונה את כל הפרטים שמאחורי הקלעים של השבר הכי מדובר במגזר החוזרים בתשובה, איך הוא עזב את כיסא הרב שלו לטובת חיים אחרים עם סקייטבורד וכלבה. שלום לך, יובל דיין. יובל, קודם כל רוצה להגיד לך שאתה לא מבין, עכשיו ברצינות, כמה אני שמחה שבאת אליי. יואו, איזה כיף. לא, באמת, ממש. כאילו היה רשימות וכולם זורקים שמות, נכון? ואני כאילו רציתי אותך. רציתי שתבוא, למה? טוב, אתה מתאר לעצמך, כן? זה פוגש כמובן כל בעל תשובה. אומר, אני חייב לדבר איתו, אני חייב לשמוע, אני חייב להבין רגע, בן אדם, מה אתה? זהו, אם היה מה להבין. כן. בואי ננסה ביחד דבר. ננסה ביחד, אני בטוחה שאתה הבנת. אז אולי נתחיל עם לעשות סדר, כאילו, מה, איפה, אתה כאילו לא שומר תורה ומצוות בכלל? אתה קצת שומר? אתה מחובר? מה, איפה אתה? ספר לי, יש לי כל כך הרבה, אני לא יודעת איפה להתחיל. אמרו לי שבוויקיפדיה כתוב שיצאתי בשאלה. יצאתי בשאלה? כן. לאן יצאת? זהו, נכון. ובאיזה שאלה? ובאיזה שאלה? יצאת הרבה שאלות. כולם רוצים לדעת, זאת השאלה הכי חשובה. אני שומר תורה ומצוות, זה ה... בנוגע למצב הפרטי שלי ולעניין מה אני מרגיש... זה לא מרגש אף אחד. האם השאלה הנצחית היא האם אתה משלנו או משלהם? אני לא יצאתי בשאלה, אני עשיתי תשובה. אני חזרתי בתשובה, ורבי נחמן הוא מדבר, הוא אומר על זה בעיקר, הנה, עכשיו בחודש אלול. הוא אומר שתשובה זה דבר דינמי. זה לא פעם אחת ודי, אדם הוא מוריד את הבגדים ושם בגדים אחרים וזהו. קוראים לזה הגירה. וכשאני מהגר למקום, אני מחליף את הבגדים ודרך הדיבור שלי וכן הלאה. אבל הפנימיות שלי עדיין יכולה להישאר ממש באותו ריקבון כמו קודם, אבל יש לי עילה עכשיו לא להשתנות, כי התשובה כבר עשיתי. אז אוקיי, אז אני הולכת עם הקו שלך, בנקודה הפנימית שלך, במקום הפנימי הזה שלך, אתה בכל זאת, אתה זזת מאיפה שהיית לפני. נכון, נכון. חבר, קראו לך רב, אני ראית לך סנדק, אתה היית במלוא הדרכה, אתה ישבת על הסטנדר שעות, אנחנו הרצנו את היכולות הלמידה שלך. טוב, אז זה, אוקיי, לאט. לא יכולה, יש לי מלא, אין לי הרבה זמן. אז בואו נעשה את זה מה. לא, אתה מצוין, זה סתם אני. אני הבנתי משהו, שזה לוקח, את יודעת, מרגע ההבנה ועד שאת אפשר לדברר את זה, זה לוקח הרבה מאוד זמן, ואני עדיין לא יודע לדברר את זה מספיק טוב, אבל אני יודע להגיד משהו אחד. אני פרי של בלבול גדול מאוד, ומן הסתם גם הולדתי בלבול אחריי, בגלל שפשוט הייתי מבולבל, ולא היה שם אף אחד באזור שיעזור לי לפתור את הפלונטר, ואת יודעת, עוד יותר מזה, גם אנשים שאמרו לי, הראו לי את הבלבול, לא קיבלתי מהם, הייתי כל כך. ומה הבלבול? הבלבול הוא פשוט. הדעת היא מערכת של חוקים ששרירותיים לגמרי, באופן עקרוני, שהם בעצם מאחדים קהילה. מי שמקיים את הכללים הוא נמצא בתוך הקהילה, ומי שלא, לא. ואוי ואבוי לנו נתלות את זה על רגש וניו אייג'יות ורוחניות והגשמה עצמית. שבת צריך לשמור, כי כתוב התורה, שמור את יום השבת לקודשו. וגם אם אני לא מרגיש את השבת, זה לא רלוונטי. אני צריך לשמור את השבת. אתה יודע, אין מצווה להרגיש את התפילין, יש מצווה להניח תפילין. אדם שלא יניח תפילין, הוא פשוט לא יהיה בתוך הקהילה. נכון להיום זה קצת מוזר להגיד, כי אנחנו, את יודעת, אז אני אעבור למקום אחר, אבל קחי 100 שנים אחורה ותביני שמי שלא יניח תפילין, אז הוא לא היה בקהילה, ולא היה לו עם מי להתחתן ועם מי לדבר. המערכת הרוחנית הזאת שהגיעה פתאום, זה פרי של הבעל שם טוב. הוא הביא דבר חדש לגמרי לתוך היהדות, שעובד לאורך השנים, גרר התנגדות מאוד גדולה. נכון. מה עכשיו אתה מעמיד לנו את כל מערכת החוקים עכשיו על הרגשים, ואם הוא מרגיש או לא מרגיש? מה זה רלוונטי? צריך לעשות, כי זה מה שיהודי עושה. הוא הכניס את כל הרגש. רבי נחמן לקח את זה עוד 100 קילומטר קדימה. וכשזה פגש אותנו, את הדור שלי, אנחנו הגענו, זה פגש אותנו במקום אחר. אנחנו לא רצינו לחזור בתשובה בשביל להיטמע, כמו אורי זוהר וחבריו. זה לא עניין אותנו. הקהילה החרדית לא באמת עניינה אותנו. מה שעניין אותנו זה הקדוש ברוך הוא, והדרכים להתקרב אליו. נו. כן. בתקופה שלי לא הייתה ברירה אחרת מלבד להיות... בטח, היית... ברור. עכשיו, אני אגיד לך משהו מדהים. שני דברים קרו. אנחנו לא באנו עם חשק להיטמע אצל החרדים, אבל... קהילה סגורה אלפי שנים. הקהילה היהודית היא סגורה, אי אפשר להיכנס מבחוץ.
אף אחד לא נכנס מבחוץ אל תוך שולחן השבת הקדוש. אנחנו נכנסנו עדן. אנחנו נכנסנו, היינו לבושים, הם קיבלו אותנו במאור פנים, וזה מצוות קירור רחוקים, כן, אבל אנחנו נכנסנו שם, והתחלנו לדבר על זה שחזרנו מהודו, והילדים שלהם נפתחו להם האוזניים, והם פתאום משהו קרה שם. הם ראו אותנו. הם נלחצו? בטח שהם נלחצו. הם נלחצו והגיבו. והתגובה הייתה, כמו כל תגובה טבעית של קהילה שפתאום באים מהגרים והם לא רוצים... רגע, רגע, אני חייבת לעצור אותך רגע, אבל יובל, אתה, זה כאילו, אני יודעת מול מי אני יושבת, זה איפה אחריות אישית, הם כלום, אין כלום בחוץ, בעל שם טוב, תורת המראות, הכל אצלנו בפנים. רגע, בואי נראה, כל הדבר הזה שקרה, קרה לי בגיל 25, בואי נזכור, ילד בן 25 שחושב שהוא יכול לפתור את כל העולם. כשהחרדים לא רצו אותנו, זה לא בגלל שאנחנו היינו רעים, אנחנו מאוד נעלבנו, אבל בלית ברירה אנחנו הקמנו קהילות בשולי הקהילות החרדיות. הקהילות האלה, אני הייתי ראש של אחת הקהילות, כל כך רצינו להיות יהודים, כל כך רצינו בית כנסת כמו בית הכנסת האמיתי, אבל לא היה לנו אף פעם. אני אף פעם לא ידענו איפה קוראים בתורה ואיזה בדיוק פרשייה עכשיו יוצאת. לא ידענו את הדברים, אז ניסינו להעתיק כמוהם. מה שקרה שם זה התפתחה תת תרבות. תת תרבות בתוך תרבות. תת תרבות ששואפת לשנות את היהדות. כל החוזרי בתשובה, כולם, כל התנועה ה-New Age-ית הזאת של השנים, הם מביאים יהדות חדשה לעולם. יהדות שרוויה בהרגשים ובאטרקציות, כל מיני דברים. זאת לא היהדות הקלאסית, בשום צורה ואופן. זאת לא היהדות ה... אני, כשאני גיליתי שאני מעורבב בפנים בין... שני סוגים של אלוהים או בשני מקומות שאני לא יודע איפה לשים את עצמי, אז אני יכולתי לבחור בחירה לעצמי. הבעיה שהיו לי אלפי תלמידים. נכון. אוקיי, מה אתה עושה עכשיו? מה אתה עושה עכשיו שאתה מבין שהתורה שכולם קונים ומוכנים לעשות הכל בשביל התורה הזאת, אתה יודע שהיא מאוד מסוכנת. אנשים יכולים לבוא באצטלה של ניו אייג' כי המצוות זה התעלות רוחנית ותשעה באב זה צום נכון, צום ניקוי, ומה שיוצא זה שיקח להם עוד כמה שנים, וקביעו להם שלושה ילדים כבר, ושטריימל, ואז הם יגלו שלא לזה הם בכלל חזרו בתשובה. הם חזרו בתשובה למקומות אחרים, כן, אבל okay. במציאות של היום, להיות יהודי, את צריכה פאה על הראש. שנייה. אני באמת רוצה, אוקיי, אז זה מה שאתה אומר לי, זה איזשהו משהו חברתי מאוד מסוים, אבל באמת היום אתה יכול, היה לך גם מספיק אנשים להקים את הקהילה משלך, כי אני לא מאמינה שאתה חושב שהתורה עכשיו היא לא מתאימה לך. מה פתאום? אני הקמתי קהילה, ואנשים חזרו בתשובה אצלי. את יודעת מה קרה? אני יודעת. בשנייה שהם התחילו ללבוש שחור, אז אני חשתי מאוכזב, אני כן נשמתי. אני רציתי להגיד, לא הבנתם למה התכוונתי. אבל אולי גם כי אתה נראית ככה, אז כאילו היה... כן, זה בדיוק מה שאני אומר. ההבנה שלי לא הייתה שמישהו טעה, ההבנה שלי הייתה שאני טעיתי בפיענוח של הדבר, וכל האש יוצאת לי מהפה, את יודעת, רוממות אל בגרונם, ואנשים פשוט הולכים אחרי מה שאני אומר. אז זה כאילו נשמע כמו פשוט משבר של ביטחון עצמי. משבר אמונה. משבר אמונה, פשוט אבל מאוד. אבל למה אמונה? כי האמונה שלך היא לא השתנתה. אני יכול להגיד לך בוודאות שהאמונה שלי היא לא השתנתה. אני לא מאמין. איך אפשר לא להאמין? ברור שלא, אין לי בכלל ספק. זה כמו פתאום להגיד שאני נולדתי משום מקום ואין לי אבא. אוקיי, עד מחר. אנחנו כן. יודעים שזה לא עובד ככה. האמונה שלי מאוד חזקה. אבל אני מרגיש מוזנח, אני מרגיש לא יפה בגלל שאני רואה בעיניים שלך שאני לא יפה כל הזמן. שכל הזמן אתה היית רוצה שאני אהיה קצת יותר הזה, קצת יותר מטופח. למה אתה ככה מסתובב עם הטרנינג? אמרתי לו, אז אדוני, תקשיב, אני בנידה, אל דבר איתי עכשיו, עזוב אותי. והנידה שלי הולכת להיות ארוכה מאוד. אבל זה מדהים אותי. בלי תפילין, בלי שבת, בלי כלום. כן. דבר איתי, אנחנו בזוגיות, אני לא יכול להיות כאן אחד, להחזיק את כל הזוגיות על הגב שלי. עכשיו, בוודאי שהוא, את יודעת, זה אני. אני צריך לשנות את הבעל שלי כמה שיותר מהר. יצאתי למסע. ומיום ליום אני לומד שהוא אוהב אותי, כן, הוא נותן לי מחמאות מדי פעם, אני צריך לשמוע אותם פשוט. זה בודהיזם מה שאתה אומר, זה לא יהדות. בודהיזם זה נצרות מוקדמת, זה כל מיני דברים רק לא יהדות. נכון. נכון, אני, זה... זה, אתה יודע, זה כל כך, אתה לא מתגעגע ללמד את התורה? אני מלמד. תורה? כן. לא ידעתי.
יש לי שיעור אחד מרכזי וטוב כזה בתל אביב, אבל אי אפשר, זה לא מוזמנים לזה, זה קבוצה. טוב, אז אולי אנחנו פתחו עוד קבוצות, ככה זה מתחיל, זה מתחיל בקטן, ושאלה כמובן מה הרצון, הכל הולך לפי הרצון, אנחנו יודעים. אז זהו, לא יודע. כן, לא, ברור. נכון שהרצון הוא מין כזה... מבולבל, הוא מבולבל. הוא גם מתגלה, תראי, אנחנו כל בוקר אני קם רוצה. בדרך כלל זה רצון, אני... נאלץ להגיד שאני רוצה דברים טובים, אני לא רוצה דברים לא טובים. באמת. זהו, כל השאר הוא רק רכילות לשון הרע, לבנת פנים וכל השאר, אני... זה קשה? כל המתקפת שעברת, זה היה קשה? אז אני ישבתי שם וקראתי את כל מה שכתבו עליי, וצחקתי, כי רבנו כבר אמר, הוא אמר, כן, המציאו להם איזה מישהו לחלוק עליו, ועל מי שהם המציאו גם אני שונא, אבל מה הקשר ביני לבינו? אז ראיתי אותם ממציאים, וראיתי איך אנשים עושים עליי, את מכירה את ההשלכה? שכל... ברור. בגלל ש... אבל זה מה שלא הבנתי, זה שיגע אותי, שכולם כעסו, ואמרתי, אבל למה אתם כועסים? הבן אדם חזר בתשובה, הגיע לנקודה מסוימת, הבין שמשהו שם לא יושב לו, בודק את עצמו, אני מאוד הערכתי את זה. אני כאילו אמרתי, ואמרתי, כל הכבוד, תהיה אמיתי, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו, לא רוצה את השקרים שלנו, ולא את המסכות שלנו, ולא רוצה שאנחנו נמשיך להעמיד פנים שאנחנו צדיקים, אם בפנים אנחנו שבורים. לא, לא נכון. תצא למסע הזה, תמצא, סתם, ותחזור ללמד, לא, ותחזור ללמד. זה כאילו... את צודקת. לגמרי, ממש. אז אני הבנתי את המהלך הזה, וגם קצת קשו עליי, שאני מבינה את המהלך, אבל אמרתי, מצטערת, אני מצליחה להבין, כי חזרנו בתשובה. וכמו שחזרנו בתשובה, אנחנו כל הזמן בודקים את האמת שלנו במקום הזה. נכון, תראי, הייתה לי את השאלה הזאת, שהאם אדם ששומר שבת, ממש כהלכתה, אבל הוא... הוא לא מרגיש, לא שהוא לא מרגיש נוח, הוא שונא את הקהילה שהוא נמצא בה, את מקום המגורים שלו. ממש. הוא לא מרגיש טוב, הוא עושה את זה. עכשיו, האם הוא יקבל על זה שכר? שאלה. נכון. עכשיו, לאורך השנים, אני אמרתי, נראה לי באופן עקרוני שאדם שהוא, אני מקביל את זה, תדעת, לאבא ובן. הייתי מאוד רוצה שהדברים שאני מבקש מהם ירצו לעשות אותם. אם הדבר עכשיו גורם לו עוגמת נפש איומה ונוראית, עדיף שיבוא ויגיד לי, אנחנו נמצא פתרון ביחד. אבל בטח שלא, הילד שלי יסתיר ממני שהוא סובל סבל נורא, ואני אשאר באיזושהי אוטופיה כזאת שהכל נפלא כאן, כן. כולם כאילו נורא מתעסקים עם החיצוניות שלך והבגדים, השחור לבן, אז לא הלכת עכשיו כאילו קצת על איזה ג'ינס וטישרט, הלכת הכי צבעוני ועל הסקטבורד ועל הזה ועל הזה ועל הזה, ועל הקעקועים ועל ה... בואי נגלה לך משהו, בסדר? זה לא ממש משנה מה עבר על האדם כשהוא עומד בחנות מול המבחר, אז הוא תמיד ילך למקום שהוא אוהב, זה לא ממש... אז ישר חזרתי למקום שאהבתי, זה לא השתנה. הבגדים זה היה דקלרטיבי. אני אומר לך עכשיו, כי אנשים לא מבינים את זה. במקום שאני נמצאתי, אז כל העניין של הבגדים, הוא היה ממש ממש הצהרתי לגמרי. אני פושט את בגדיי. זה לא היה, אוי נחלשתי. אני החזקתי 25 שנים עם השטריימל והצמר החלים והארבע. זה לא היה הבעיה שלי. אני הרבה יותר חזק קשה לי לשמור שבת. וואי, אם היית פוגש את הרב שלי, הוא היה משכנע אותך. אני רציתי לסופית להגיד, אני לא... מייצג יותר, זה כל הסיפור, לא רוצה לייצג. לא רוצה לייצג אף אחד, כי בקושי את עצמי, לי אני יודע מה להגיד. עכשיו, מה שעשיתי לא עזר לעניין של, לא, זה נשמע כמו קדוש ממעונה כזה, תניחו לי לנפשי. הייתי במצוקה כל כך גדולה, שאנשים באו והם שאלו אותי שאלות קריטיות בנוגע לחיים שלי, כי עדיין את יודעת, אני רב, ואני יודע דברים. ואיילים אומר, ואיילים לא אומר, מה בן אדם בכזאת מצוקה נפשית יכול להועיל לאדם אחר, ריבונו של עולם, זה לא גרפיקאי, זה אדם שנותן עצות בנפש. אתה יודע, אבל אתה מספר לי ואני כל הזמן תוהה, האם אחת הבעיות שיש בקהילת ברסלב זה שאין להם רב חי? זאת אומרת, יש את זקני ברסלב, ויש, אבל כאילו יש, לא, לא, לנו יש את רבנו, לא, לא, לנו יש את רבנו, לא, אני נוסע לאומן, לא, אני, אבל אין מישהו שיגיד, חבר, תקשיב רגע, בוא נראה, אין את ה... אני ראיתי מול העיניים את שלל המוטציות שעולות שאין לך רב בשר ודם. כל מי שהיה לו רב, אני צחקתי כל החיים שלי, אמרתי, מה אתם צריכים? כן, הרב אוירבך המכובד, שאני אוהב אותו, אהבת נפש, הוא הציל את החברים שלי ואת הילדים שלהם, למה? בגלל שבסך הכל הוא שימש המתווך בין
אני להרבה מאוד אנשים, אני הייתי המתווך, את מבינה? ואני אמרתי להם תמיד... אבל לך לא היה מתווך. בדיוק, ואני אמרתי להם תמיד, על מי אתם סומכים, רבותיי? אתם לא, אתם רוצים להיות יהודים כמוני? אני לא סגור עם לובשים לבן או חום, אני לא יודע מתי צמים. להם הייתה את ההצלה. אני לא, אני מדבר היום הפוך עם מה שדיברתי פעם, אבל ברור, איזה שאלה, אתה רוצה להיות יהודי, אתה חייב מישהו שיעשה לך לינק פנימה לתוך הקהילה. אתה לא, אם לא, אתה תמציא קהילה, תמציא אמונה, תמציא משיח. והנה אתה יושב לידי עם סקטבורד וכלבה. מזל, אני הייתי חלק מתהליך שאנשים עשו משיח תוך 25 שנים. בלי זה, תסתכלי מסביב. את לא רואה כמה, לישו לקח כמעט 100 שנה עד שהוא נהיה משיח. כאן אנחנו זה טיק טק, אנשים, יש כאן משיחים תוך 3-4 שנים, נהיה משיח, אנשים רוקדים סביבו, הוא הגואל, הוא ה... אתם נגנפתם לגמרי, יהודים, נגנפתם, פשוט מאוד. נכון, צריך להתעורר מהדבר הזה לגמרי, עד שיהיה במשיח המת לפחות. טוב, יש לנו פעם ראשונה בטלוויזיה שאתה מדבר על זה, נגיד, למרות שעל הכל כבר דיברנו, אבל נגיד, איך נראה סדר יום שלך? אני משתדל קום מוקדם, ואני עושה יוגה, שעה מינימום. ואז אם אני, הקדוש ברוך הוא מאיר פניו, אז אני יוצא קצת לרוץ. ואז אני חוזר הביתה ויושב על המחשב, עד מאוחר, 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 מאוחר בלילה, והולך לישון וחוזר חלילה. זהו, בימים שהילדים איתי, אז אנחנו משחק, אנחנו כאילו הולכים, הם מוציאים אותי קצת החוצה, לים, לפארק, אני רואה קצת טבע וזה. ושבתות, שבתות הפכו להיות פתאום דבר נעים, אחרי הרבה הרבה שנים של... לא מעיק. לא. יש לנו חצי שומרים, חצי לא שומרים, אז אנחנו בעצם בתוך איזשהו סוג של ריטואל מכבד, שבה כולם משתדלים שיהיה לכולם נעים כל הזמן. אז אנחנו, זה כל כך כיף כשזה... זה הכי חשוב. כן, אבל יש לנו עכשיו שלושה בצבא. נכון, נכון. מה אתה עושה לפני שאתה נרדם בלילה? מה אני עושה לפני שאני נרדם בלילה? אתה יודע, זה טלוויזיה, כן? לא להגיד שטויות, סתם. ערוץ 20. קריאת שמע של מיטה, מה אני עושה? לא, באמת? כן. אני לא עושה קריאת שמע כהלכתה. אני אומר, הרי אני מוכן לסויח לכל מי שהכניס והקנית אותי, או שחתקתי לי בין גופים אמונים וכל מיני כל השאלה לי. זה מה שאני עושה. אני פשוט עושה תיקון אנרגטי. הגעתי למסקנה שמה שלא נזכרת בו בלילה, לא תזכר בו יותר. עכשיו, כל כך הרבה פעמים בלילה אני אמרתי, אני חייב מחר בבוקר להתקשר לבקש סליחה, או להחזיר כאלה. אז זה מה שאני עושה. איזו מחשבה מלחיצה אותך? איזו מחשבה מלחיצה אותי? אמת, אני אגיד לך. אני מפחד שאני אהיה זקן ולא יהיה לי פנסיה, ואני אף פעם לא היה לי כאילו, אני עצמאי כל החיים שלי, ומה יהיה? זה הדבר היחיד. ממש גברים מצדך. איזו מחשבה מרגיעה אותך? דבר ראשון, יש אלוהים. אין דבר מרגיע מזה, דרך אגב. אני מצטט בעל שם טוב ששאלו אותו אם הוא דואג, אז הוא אמר, אם מישהו יבוא ויספר לי שלא היא מת, אני אתחיל לדאוג. עד אז, כל בסדר, לא יודע. אז זה שאנחנו, שיש משהו, אני לא רוצה להיכנס ממנו לתוך מה הוא רוצה ממני ואיך המערכת בנויה, אבל עמוק בפנים, עמוק בתוך הלב, אני עוצם את העיניים ואני מרגיש. אני מרגיש. את יודעת מה? זה דבר פלא. דיברתי לא בזמן לחילוני ממש ממש, שזה אמרו לי, אתה לא... אמרתי להם, גם אתם מרגישים. כי אם תעצמו את העיניים בעדינות, אתם תראו שאתם מחוברים לכל אדם חי או צומח בעולם. נכון שאם רואים... כשאנחנו רואים את הדוב שלג הזה שם עומד על ה... יש לנו צביטה קטנה בלב? למה? מי הוא? אנחנו לא יודעים את השם שלו אפילו. כן, אבל אני מחובר במהות שלי לחיים על פני האדמה. את יודעת מה? עד רמת ירות הגשם אפילו. זה כואב לי באיזשהו מקום, לא יודע. על האנשים בכלל. נכון, אז מה, אני לבד? איך לבד? כולנו כאן, הכל ביחד, המהות הגדולה הענקית הזאת. אז רבי נחמן אמר, אם בעצם אתה מסתכל על הכל והכל כנברא בשביל שתשמח ותהנה ממנו, אולי כדאי לי גם להתפלל בעבורם ולשמור ש... נכון? ברור. ברור. מה החלום שלך אם היית מקבל כוחות על חלל? אמ...
אם הייתי מקבל כוחות על חלל, אז הייתי משקיע את הכל בלהוציא מכוח אל הפועל. יש לי כל כך הרבה דברים שאני רוצה לעשות, חצי כתוב, חצי מוכן, רגע לפני הסוף, ואני פשוט לא מצליח את הפוש האחרון. הייתי בשנה אחת מוציא 8 סדרות, 10 ספרים, את כל הזה. אבל הוא, באופן עקרוני, הקדוש ברוך הוא יודע הכי טוב מתי הזמן הנכון, אז אני רק פשוט ממשיך לדחוף כל הזמן. גם אישה. אתה יודע מה התפקיד של האישה לעשות לגבר? נו, נו. נו, כי היא ממהרת להגיע לתיקון. בכל זאת, היא לא צריכה, באנו בשבילכם, אז האישה, נו. זה פסוק מפורש, נכון, זה גם, זה מה שחזל אומרים, שאישה עושה רצון בעלה, שהיא עושה לו את הרצון. נכון. היו באים אליי אנשים. ולא עושה קפה לבעלה. אוי ובוי. היו באים, נועה, פעם אחת אמרתי לה, איזה מלכת, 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 זה היה חצי שעה של מלכה, ואז היינו לבעלה, ואז אמרתי לה, יש מצב שאת עושה, יוצאת מלכה ועושה לי קפה. אז היא אמרה לי, אני לא מבינה אותך, בונו של עולם, חצי שעה אתה אומר שאני מלכה, ואז אני מלכה אם אני אעשה לך קפה. אמרתי לה, תראי, יש מלכה, ויש מלכה שיוצאת מלכה. לדבר טוב תמיד ידעת, הכפה, אמור. עשתה לך קפה או לא? בטח, איזה שאלה. לכפה אם אני עשיתי לה, אין... ברור, אנחנו זוכרים אתכם בביחד. יש לך כלבה בשם אנה? כן, אנה, כן. מה אנה? מה אנה? אנה, לא. לא, לא, לא. היא הגיעה אנה, אני לא, לא אנחנו נתנו לה את השם. היא הכלבה הכי יפה בארץ, פחות או יותר. זאת אומרת, יודעת, כל אחד חושב שהילד שלו הכי יפה. היא עברה טראומה לא מזמן, ועכשיו היא בהחלמה. וזה, אני, זה ממש קשה כמו ילד. כן, הייתה מושפזת 3 ימים, וממש קשה כמו ילד. וזה לפעמים אפילו קצת, יש איזה הרגשי המצפון יותר, כי אתה אפילו לא יכול להסביר למה עובר עליה, זה מין כזה, היא סובלת בלי לדעת למה. בסה. כן, אני אוהב מאוד, אני חושב שזה מומלץ. כלבים. כן. לא יודעת אם רבי נחמן היה אומר את זה. למה? ברור שכן. מה לדעתך נותן הכלב או הכלבה לאדם? בואי נגיד ככה, את הסמל, את הדוגמה, איך האדם צריך, מה האדם צריך לחשוב על עצמו. כן. אם אנחנו היינו חושבים על עצמנו מה שהכלב שלנו חושב עלינו, אוהו. אוהו, ממש. כן. אז הוא כל כך אוהב אותי, בלי שום, אני מגיע והיא אוהבת אותי. היא אוהבת אותי בגלל שאני, לא בגלל מה עשיתי או לא עשיתי. ככה הייתי רוצה גם שיהיה לי לפחות, יודעת, להאמין שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי בגלל שאני. אני חשבתי שככה, שאתה מוביל את זה לזה שככה אנחנו צריכים לאהוב אחד את השני. כמובן, אבל אהבת לערך כמוך עובר דרך אהבה עצמית לפני שאהבת החבר. מה, אם אני לא אוהב אותי, יהיה קשה לי מאוד לאהוב גם אדם אחר, אבל... אתה אוהב את עצמך היום? אני לא אומר, כן, לאט לאט, בטח. הדבר ראשון, אני כבר לא שונא. זו התחלה. כן, מתי אדם שונא את עצמו? כשהוא יוצא מהחדר והוא נאלץ לא להיות הוא. זה דעתי, זה נכון, אבל אם הייתי, אני אפילו שחלקו על דעתי ולא הסכימו אפילו, אני אמרתי את שלי ויצאתי, אני מרגיש טוב. אז כן, אז אני כבר היום, אני חופשי היום להגיד מה שאני מרגיש ולכתוב מה שאני מרגיש, אני כבר לא מטעם, אני לא מייצג את רבי נחמן, או את הקדוש ברוך הוא, את ברסלב וכן הלאה. זאת רגשה מאוד מאוד טובה. משחררת. משחררת, כן. יש לי פלונטרים עצומים, זה לא פתור. אנחנו התגרשנו לא מזמן, התפרק לי משהו מאוד גדול. תהליכי הבנייה הם הרבה יותר מורכבים מתהליכי הפירוק. אבל משהו קורה, משהו נכון. וכל זמן שזה נכון, אז זה נכון. פשוט. אני מחכה לראות את כל ה-80 סדרות, אלפי ספרים, כל הנושא. מחכה לראות. גומל, תודה שבאת, אני מאחל את זה מאוד. עדן, תודה שהזמנת אותי, איזה כיף. ברור, הכי רציתי, אמרתי לך, הכי רציתי אותך. תודה. בבקשה, לי.